אחים ואחיות יקרים, מועדים לשמחה, חגים וזמנים, ששון ערב שבת שלום, שבת חול המועד פסח. ושבת חול המועד פסח, רבותיי, רק לחשוב על המילה חול המועד. גם חול וגם מועד, שתי הפכים. איך מחברים ביניהם, זה רק ביהדות יש דבר כזה. כמו שיש לנו גוף ונשמה, שני דברים הפוכים אחד מהשני, והחוכמה להדביק את הגוף לנשמה, ולא את הנשמה לגוף, את הגוף לנשמה ולהפוך את הנשמה, את הגוף שלנו להיות רוחני. כך גם כן להפוך את ימי החול שלנו למועד. להפוך לעצמנו כל יום שיהיה לו מועד, יהיה לו סדר, יהיה לו זמנים. כן, וזה עניין שמקדש ישראל והזמנים, הזמנים, לקדש את הזמן. לדעת להאריך זמן, לדעת לנצל זמן, לדעת לעשות את הדברים הטובים, את הלימוד תורה, את קריאת התהילים, את החסד, כל הדברים שכל אחד עושה בעצמו, ידע לעצמו. זה, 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 זה הדוגמה שלנו, של חול המועד, זה דוגמה בשבילנו, סמל ודוגמה לכל השנה כולה. אפשר באמת להפוך את החול לקודש. וזו המטרה, הנה תראו תפילין, איך עושים תפילין, אור של בהמה, עולים, מעלים אותו להיות תפילין, להיות ספר תורה, להיות מזוזה. זה, זה, זה הכוח של עם ישראל, יכולים לקחת אורות אלים מאודמים, אורות חשים, עצי שיטים, לעשות את זה בזה משכן. אפשר לקחת את הגוף הזה, כן, שכנתי בתוכם, הגוף הזה, להפוך אותו למשכן של השכינה. לכן כל אחד צריך לדעת שהתבודה תלויה בנו. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את כל הכלים לעשות את זה. איך? על ידי לימוד התורה, על ידי מצוות, על ידי חסד. בן אדם לחברו, קודם כל בראש וראשונה. ואז בן אדם למקום, ואז חיבור שלם בין ישראל לאבים שבשמיים, בין ישראל לבין עצמם. ואז השלמות של בית המקדש. בית המקדש מה זה? קודם כל חיבור בין ישראל לבין עצמם. עומדים צפופים משתחווים רווחים. ואחר כך חיבור ישראל להביאים שבשמיים, ובוודאי חיבור עם התורה שזה ארון הברית נמצא שם בתוך בית המקדש, ועל ידי זה נהיה שלמות אחת, ישראל הוראה את הליכוד שבריך וחדו, ואם אנחנו ודאי נתאמץ בדברים הללו, אנחנו נזכה לשלמות הזאת, לשרשרת, לשלושת החוליות האלה המחוברות, ואז ודאי מי יוכל עלינו, מי יכול עלינו, שאנחנו מחוברים הקדוש ברוך הוא עם עצמנו, שיש אחדות, אף אחד יכול לפגוע בנו, בעזרת השם יתברך, נזכה ונראה בשעת השם, כמו שאנחנו קוראים עכשיו לשביעי של פסח, כן? אנחנו ביום ראשון נכנסים לשביעי של פסח, שביעי של פסח זה יום גדול, זה יום ששיקע צערנו בתוכו, יום של קריעת ים סוף. אז ודאי, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יקרא לנו את הים, את כל הימה של סדרה אחרה, את כל הים הגדול הזה של התלאות והצרות, יקרא אותו לשניים. אנחנו נעבור בתוך הים ביבשה, והאויבים שלנו יצבעו ויעלמו מן העולם, נזכה לגאולה שלמה, נזכו לשנים רבות, נימות וטובות, שיהיה לכולם פסח כשר ושמח ושבת שלום וברכה.